יום טירוף, שעה 8 בבוקר. איזה יופי זה לקום בבוקר. שעה לפני שאתה צריך לצאת מהבית, לאכול את הארוחת בוקר, ואז לצאת מהבית, משהו שאנשים לא יודעים ולא עושים בדרך כלל, ואומרים, לא הספקתי, קמתי 20 דקות לפני, התארגנתי, יצאתי. לא, שקמים שעה לפני, אוכלים, ואז כל הארוחות מסודרות במהלך היום. אין תירוצים, חברים, וזה לא רמה אליט של הכנה לתחרות. זה לגמרי היום-יום שלנו. ככה צריך לראות היום-יום שלנו. אנחנו צריכים לדעת מתי אנחנו אוכלים ולתזמן את הארוחות שלנו לפי היום. כי אם היום אני צריך להגיע ב-9 למקום מסוים, אז ב-7 אני כבר עקום כדי שאני אוכל להכניס ארוחה לפני. אז זה בדיוק מה שקורה, וגם אם הייתי צריך להגיע ב-8 אז הייתי כאן ב-6 וכך הלאה. אני מתזמן את הארוחות שלי לפי היום שלי. עכשיו אני כרגע בדרך לבית המשפט בכפר סבא. שמעתם נכון? אני נכנס לכלא. סתם, אני הולך להעיד בבית משפט על תאונה שעשיתי לפני כמה שנים, וזה ממש מוזר, כי לא הבנתי איך זה עובד. התקשרו אליי, אמרו לי תבוא, קיבלתי על זה דואר גם. בדואר כתוב, יש לך משפט. התקשרו אליי, אמרו לי, יש לך משפט. אמרתי, אוקיי, מה אני אמור לעשות? פשוט תגיע. אין לי איש קשר, יש לי כתובת, ואני פשוט מגיע ואומר, היי, יש לי משפט היום? על מה המשפט? מה הולכים לשאול אותי? זה היה לפני כמה שנים, התאונה הזאת. מה קורה? אז זהו, זה מאוד מלחיץ אותי. זה לא מלחיץ אותי. One hour later. וואלה, נגיד לכם את האמת, אם מישהו מכם אי פעם חס וחלילה נתקל בתאונת דרכים, חס ושלום לא עלינו, משהו בקטנה, נגיעה אפילו באיזה מישהו שטבע אתכם עם ביטוחים, בלגנים, עניינים, ואתם באים להעיד בבית משפט ואתם בלחץ של החיים, אז שימו לב, השעה עכשיו 9:15, אני הייתי אמור להגיע ב-9, נכנסתי לשעה, בוא'נה, אני אמור לשלם על חנייה, רגע, צריך לצאת מפה, זריז, קודם לעוף מפה, הייתי אמור לשלם על חנייה, אבל מחזירים לי כסף על כל היום, אומרים לי תודה שבאת להעיד, אבל לא צריך אותך להעיד, וזהו. מה? הייתי בטוח אני הולך לשבת שם סורג ובריח, אחי, שופטת שאומרת לי עם פטיש, עושה לי, מה אתה בכלל באת, יא משוגע, כנס לכלא. אבל וואלה, לא נכנס. אומרים לי, יאללה, לך, למה באת? כאילו, שמחים שבאת, תודה שבאת, אבל וואלה, הייתי בטוח יש לי טאמבנייל מטורף לבלוג הזה. אמרתי, מה, מכניסים אותי לכלא, הולך להיות פה כמה שעות. בקיצור, לא מעניין. אז אנחנו הולכים עכשיו לעשות אמבטיית קרח. נפגש באמבטיה? טוב, חברים, אנחנו פה ב... איפה אנחנו? בניצני עוז. אנחנו הולכים לעשות בריכת מים, אמבטיית קרח. אני הזכר היחיד בעולם כנראה שמתקלח ממש עם מים רותחים. זה קטע של בנות, ואני תמיד נמנעתי מלעשות אמבטיות קרח. תנסה? הציעו לי מלא פעמים לבוא. תגידי אם אתה מרגיש אחרי. ואני באמת מת מפחד, אמיתי. אני רוצה להראות לכם את האכזריות בדבר הזה. אני באמת לא יודע איך אני נכנס פה, באמת באמת, אני הכי רציני בעולם. קר לי כבר מעכשיו, אני פשוט אלך. ספיר לא פה, אני יכול פשוט... פשוט אלך. היא לא תראה שאני הולך. טוב, ביי, ספיר, הלכתי. היה כיף. יואו, אני מת מפחד. אני לא יודע אם אני מסוגל לעשות את זה. זה לא דבר. זה לא דבר שעשיתי קרוב בחיים שלי, כאילו. זה באמת עושה לי רע. כאילו זה מרגיש שזה משהו שעושים בשביל לצאת מהשגרה כזה, בשביל לצאת מאזור הנוחות. עכשיו, לצאת מאזור הנוחות זה ללכת ולהרים משקלים כבדים בחדר כושר ולהגיד, יאללה, אני שם על עצמי עכשיו 120-140 קילו על הגב, עושה סקווט. זה לצאת מאזור הנוחות מבחינתי. לקום ב-5 בבוקר, לעשות ריצה, זה קצת פחות כיף לצאת מאזור הנוחות. אני מעדיף לצאת מאזור הנוחות שלי, באזורים הנוחים שלי. ואולי פה הבעיה שלי, ואולי זה מה שאני צריך לשפר, אנחנו באמת נראה. יאללה, טבילה מספר ראשונה בהיסטוריה. איך שאתה נכנס, לא משנה כאילו... קרה לך, לא קרה לך, אל תחשוב על זה, כאילו שאתה נכנס, בום שב. ברגע שאתה נכנס וכזה מגיע לך לברגיים, אתה כאילו חושב, אוקיי, קר לי, בוא נצא, אז זה לא. זה לא הנידה אף אף. מה את מחייכת? זה חם, זה ג'קוזי. טוב, ביי. טוב, תודה רבה שהירחת אותי. אני הולך. הקרח מחכה לך. טוב, אני עובר למצב גיינז, שימו לב חברים. שמן וסעיר, תקופת המסה הזאת עשתה טוב לכולנו, כי אני שבע וכי אני מסוגל לעשות אמבטיות קרח ככה בכיף שלי. אם הייתי חטוב, אין מצב, עושים את זה חברים. בואו נכנס, בלי עכשיו את זה. עכשיו. אני לא יכול לדבר. מה זה? אני יוצא בית.
טוב, תקשיבו חבר'ה, אין לי מושג איך עשיתי את זה. אנחנו נירגע ונדבר. אז אנחנו מפשירים לנו פה. עם הקפה, נחזיק אותו. וואי, תכלס. זה בנות עושות. רק בנות עושות את זה ככה. אני נורא חולה, יש לי קורונה. את נכנסה אותי לאמבטיית קרח, אני צוחק על זה. זה המתחק השניים, שכזה אנשים שלא סובלים את זה, כאילו עשו, ניסו, וכאילו אל דברו יותר על זה בחיים. אני באמת חושב איפה אני אהיה. היית עושה את זה שוב? הייתי עושה את זה בקטע חברי חברותי כזה, כאילו לא אני ועצמי, קם בבוקר, אני מה זה לא כזה, למרות שיש לי כן... זה הרבה יותר קשה, הרבה יותר קשה לעשות לבד, זה אין ספק. זהו, יש לי את המנטליות של להתאמן, לדעת שכל יום אני עושה אימון, לדעת מתי יש לי אימונים, לאכול נכון, אני הבאתי פה ארוחה, כאילו יש את הדבר הזה, את המנטליות הזאת, למרתוניסטים באמת יש לכם, כאילו באמת מנטליות שונה שהיא כאילו אובר. חברים, אם אתם רוצים או לא רוצים לעשות אמבטיית קרח, כל אחד חייב לעשות את זה. והנה פה, אצל ספיר, עושה אימונים אישיים או קבוצתיים. אבל זה שצריך להתחייב לתהליך שהוא ארוך טווח, וכאילו שלא מקבלים תוצאות בחודש כן, זהו, שאנשים לא רוצים באמת להתחייב לתוכנית אימונים. זה לא תוכנית אימונים, כאילו אם הבן אדם סומך עליי בקטע של... אני יודע ששון יכול לתת לי תפריט ותוכנית והליווי שלו לאורך כל הדרך, וזה יוביל אותי למטרה שלי בוודאות, למה לא לעשות את זה? כאילו אם אתה מאמין באיזשהו מאמן, אני, כמו שאמרתי לך קודם, אני משלם 950 שקל בחודש למאמן שאני מאמין בו ב-100% שכל מה שהוא יגיד זה אני אומר אמן ופשוט עושה. מבחינתי זה לא עניין של כסף, מבחינתי זה עניין של אני בסדר, אני ברמה אולי יותר גבוהה של תחרות, אני מצפה לנצח באיזושהי תחרות, אז אני מוכן לתת הכל. בדרך כלל הכנה לתחרות היא 8 חודשים, חצי שנה לפני, חצי שנה שאתה כאילו להתחיל הכנה. זה אומר שאני מתחיל באמת תפריט מוגזם, אולי ירידות קטנות בתפריט, להתחיל להתכתב שוב, עליות, עושים את זה כזה בהדרגה, ואז הירידה קשוחה של כיתוב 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 4 חודשים. וארבעה חודשים שעקיבת על 1,300-1,400? לא, לא. אני יורד במשקל ואז אני נתקע. אז צריך לשנות משהו. זה או לעלות שוב, או להוסיף אירובי, או יש מלא דברים שאפשר לעשות. אז ממשיכים לרדת. ואתה כאילו נשקל כזה כל יום, או אחת לשבוע, או אחת... כל יום בסוף, כן. כי בסוף כל נוזל שאני מכניס לי לגוף, רואים על המשקל. אבל כאילו אם אתה את חודש לפני התחרות, צריך לשתות כמה שיותר, לא? ברור, ברור. לפני, ברור. אני צריך לדעת בנקודה הזאת, ביום של התחרות, שאני הכי יבש והכי חטוב שאני יכול להיות. זה מגניב. כי זה יעד ממש ממש ברור. כן, אתה חי על טונה במים ואבקות חלבון. כן, בסוף כן. ולדעתי זה כאילו המשמעת עצמית הכי חזקה. אז חניה בתל אביב זה לא פשוט, כמו שאתם יודעים. חניתי כמובן רחוק מהבית, וזה נחמד לי. ופה הארוחה הבאה שלי, אני ממש מחכה כבר לאכול אותה. זה די מאוחרת, לא אכלתי הרבה זמן, זה לא טוב, לא אופייני, ואנחנו נעשה את זה ברגע זה. שוב, במקום הכי חשוב בעולם, במקום שבו קורה הכל, ופה משתנים חיים של אנשים, חברים. עכשיו אנחנו מתאמנת אחת הטובות שאנחנו מכוונים אותה ומראים לה בדיוק מה צריך לעשות מבחינת כמה תרגילים מסוימים שאני רוצה שיהיה דגש רציני לטכניקה שהיא עושה. אז אני אראה לה מה היא צריכה לתקן פה, והכל אפשר לעשות באונליין, חברים. יפה, שדרגתי אותה, קצת תיקונים פה ושם, בעזרת ציורים ובעזרת סרטונים, הכל אפשר לעשות, ולא חייב שהמאמן יעמוד לך על הראש כשאתה עושה אימון. מספיק להגיד מה לעשות ולהכווין את המתאמן לעשות משהו מסוים, הוא עושה את זה, וכשהוא עושה את זה הכל עובד. רגע שמתאמנים כמו שאומרים לכם ועושים כל מה שצריך כמו שצריך, הכל עובד. הדבר הבא שהולך לקרות היום הוא אימון רגליים, שזה בעצם הסיוט שלי, כי ישנתי גרוע, וזה לא קורה לי בדרך כלל שאני ישן גרוע, אבל פעם אני באמת ישנתי ממש גרוע, אבל יהיה בסדר, כי אימון זה אימון ולא מעניין אף אחד אם ישנתי או לא ישנתי, או ישנתי יותר או ישנתי פחות. אני עושה אימון היום, זה לא משנה, וזאת ההגדרה של להתאמן. מתאמנים תמיד, כמו שמצחצחים שיניים תמיד, מתארגנים לאימון רגליים עם הנעליים החדשות של גורילה וויר, שדרך אגב יש קוד הנחה סופר מיוחד באינסטגרם שלי לנעליים מטורפות האלה, שזה נעליים שטוחות דרך אגב, איתם אני עושה סקוואט או לחיצות רגליים למיניהם, ו-10% הנחה על כל האתר עם הנעליים האלה. בבודי מניה יש קישור בפרופיל שלי באינסטגרם. זה הזמן חברים, אם אתם עוקבים אחרי פה, תקבו אחרי באינסטגרם, כי שם הכל מתעדכן והכל קורה. אנחנו יוצאים לאימון ברגע זה, הולך להיות כיף חיים. אם בתל אביב היא כהרגלה, שימו לב, לקחת את הקורקי והקסדה היפה, גם אני כמובן, אחרי שגנבו לנו את האופניים, אין ברירה לקחת קורקי בסחירות, כמו שנקרא.
שימו לב, ניתן לראות את השעה ממש פה למעלה, קנינו לד מגניב 0.52, שעה מאוד מאוחרת, זה הזמן הלך לישון. תודה רבה לכל מי שצפה בוולוג הזה, מעניין מאוד, אנחנו כנראה לא נעשה יותר רמבת התקרח לעולם, אבל זה היה מאוד מעניין, זה היה חווייתי, ואני באמת מעריך את כל מי שראה את הסרטון הזה עד הסוף, ולחץ על הלייק, נרשם לערוץ שלי, יהיה פה עוד הרבה דברים מעניינים חברים, לא לשכוח, בבקשה, בבקשה, שימו עוקב לערוץ, ולתת לייק לסרטון, זה יעזור לי מאוד, אני חייב לראות קצת מוטיבציה בשביל להמשיך לעלות סרטונים, ולעלות פלוגים, ולהראות את השגרת יום של מפתח גוף, שהוא הולך להתחרות בקרוב. תודה רבה לכם, נתראה שבוע הבא.